המון המון מזל טוב, אוהב אותך, אתה 120. המון המון מזל טוב, אבא, Alaska, so far gone. אתה לא מדבר חזק מספיק. Alaska, so far gone. Jimmy Jones rid this ridge like a couple months ago. He named this place the Wizard of Oz. So we want to wish happy birthday from Seattle over here. Love to say that it's been a wonderful 60 years and the best for you and more to come, to be continued. מזל טוב. רק להראות לך כמה אני מכיר אותך, אתה בטח אומר לכולם עכשיו, הוא תמיד מראה את התחת שלו, הוא תמיד הראה את התחת שלו. אז אני רוצה לאחל המון המון מזל טוב. אני אוהב את הקשר שיש בינינו. סוף סוף הגענו לג'ונו, היה את כל הדרך לחשוב על הברכה. ואני אקצר אותה ואגיד ממש בקצרה שאני מאחל לך מלא מלא הצלחה בהמשך, שאתה לומד אתה לומד מהתהליך שאתה עושה וזה מלמד אותנו וכולנו עדיין בתהליך של התהלכות ולשם הכל הולך. אז המון המון מזל טוב, מברוק על ה-60. לא הרבה אנשים בעבר זכו בכלל להגיע לגיל הזה, אז אני חושב שבראש ובראשונה בכלל להגיע לגיל 60 ועוד להיות בריא גם בגופך וגם בראשך וגם בנפשך, אז זה כבר הישג בפני עצמו, עם שושלת יפה של 5 ילדים, אז סחטיין עליך. וזהו, אין יותר כיף מביום הולדת של מישהו להגיד לו כמה אתה חשוב בשבילי, בשבילנו, כמה אני אוהב אותך ומעריך אותך. אני חושב שאתה אבא ממש טוב. אני יכול להגיד תודה על זה שכל החיים צחקנו בגללך ונמשיך לצחוק, ואתה תמיד מזכיר לנו את רנדי מרש, הנה, הוצאתי את המסטיק כי אני יודע שגם זה בטח הפריע לך, ובכל המועצה מכירים אותך על הגנה, משגב הגנה. וזהו, מה אני אגיד, המון המון מזל טוב, המון המון אהבה גם ממרחקים, ואני אוהב אותך, ושיהיה יום הולדת 60 שמח, ואני סומך על האחים שלי ועל החברות שלהם שדואגים לארגן לך מסיבה אדירה, וזה החלק הקטן שאנחנו יכולים לעשות מרחוק. אז ביי והמון המון מזל טוב. היי מרק, מזל טוב. בטח אתה שואל את עצמך למה קליל לא בירכה אותי, אז here I am, מברכת אותך. רציתי להגיד לך תודה על זה שאתה חלק כל כך משמעותי מכל מה שאנחנו עוברים בחו"ל, ובאופן כללי חלק כל כך משמעותי בחיים של ינון, ואנחנו מרגישים את זה בכל רגע, בעיקר עם החינוך הטוב שהוא קיבל ממך. אני גאה ושמחה להיות חלק מהמשפחה ומכל מה שאתה יצרת. מאחלת לך עוד המון שנים של בריאות ואושר וצחוק ואהבה, ואני גאה להיות בארץ מולדתך.